ברוכות הבאות וברוכים הבאים לעוד חוליה בשרשרת של 555, סרנדיפיטי, מבית היוצר של יעל מילו. אנחנו מדברות כאן על אירועים משני חיים שהשפיעו על המונים דרך המתכון לסרנדיפיטי, העלאת מודעות, העלאת ידע, סדר פעולות אקטיבי, מבית היוצר של דוקטור תמרה טילמן, שהיא ראיינה אותי בפעם הקודמת. והיום יש לי את העונג להציג בפניכם ובפניכם את נועה ברום, שהיא קואוצ'רית ומאמנת את הדור הבא של המאמנים והמאמנות. נועה, תציגי את עצמך. אז קודם כל שלום רותם, ממש נעים לפגוש אותך. אני נועה ברום, אני ישראלית שגרה בהולנד, לפני כן גרתי באנגליה, כילדה גרתי בצרפת, אישה מאוד בינלאומית. אני יודעת שגם את לא גרה בארץ, וזה נפלא לעשות את הקשרים האלה, עכשיו שיש לנו זום. אז תראי, כשאת מדברת ככה על סרנדיפיטי, וכשאני מסתכלת על סיפור החיים שלי דרך כל הדברים שלמדתי מדוקטור תמרה טילמן, אני אומרת, מה אני? אין מצב, מה זאת אומרת? אבל ככל שמסתכלים על הדברים וככל שבוחנים אותם, אני רואה שזה בדיוק מה שקרה. אני הייתי אישה כל כך רגילה, עשיתי את מה שעשיתי, לימדתי עברית, עברתי לאנגליה, לימדתי עברית באוניברסיטת אוקספורד, כיף של חיים, פגשתי בחור סקוטי, היו לנו חיים מעולים, זוגיות נפלאה, רצינו ילד, נכנסנו להיריון, וחיכינו שהוא ייוולד, כמו כל הורים צעירים שמחכים לדבר הנפלא הזה, ולא חשבנו מעולם, לא, לרגע לא דמיינו לעצמנו, שבעצם נחזור הביתה בידיים ריקות. והדבר הזה, זאת מהלומה לכל אחד, בטח להורים צעירים, עוד יותר, וכאן אני מדגישה את זה כי זה מאוד קשור למה שאני אספר אחר כך. הוא סקוטי, גר בלונדון, אני ישראלית, גרה בלונדון, לבד, פשוט לבד. לבד. והדבר הזה גרם לי לעשות סדר פעולות מסוים, שבדיעבד אני מבינה ששינה לי את החיים, ושינה להרבה אנשים אחרים את החיים. כשבעצם אני ממש ניסיתי לשרוד, ניסיתי להבין מה קורה פה. אני מספרת על זה בהרצאת הטד שלי, לפני כ6 שנים עשיתי הרצאת טד. אולי יותר כבר, 8 שנים אולי, הזמן עובר. אני קוראת לזה ropes of hope. אני זרקתי חבלים. ומה זה החבלים האלה? אני תכף אספר לכם. כן. בזכות החבלים האלה בעצם גיליתי תגליות על עצמי, על היכולות שלי, וגם על איך אנשים עוזרים לאנשים אחרים. ואת זה, עם הרבה ידע, שוב אנחנו חוזרות לסרנדיפיטי, בסרנדיפיטי יש מה שנקרא מודעות, awareness, ואחרי זה ידע. צריך לעשות איזושהי פעולה של מלמדת אותך לעשות דברים. בעזרת נכון. הפעולה הזאת, אחר כך בעצם הלכתי, התפתחתי וגדלתי, עזרתי לאחרים, ועכשיו אני עוזרת מה שנקרא בגדול בענק, כשיש לי פה בית מדהים. ספר ללימוד אימון ומקצועות הטיפול, ובעצם בזכות אותו מקרה וכל הגלגולים שעברתי אחריו, עד היום, אני בעצם יכולה עכשיו, אני טוענת שאני זורקת אבנים ועושה גלים. את הגלים האלה, אני וואו. מלמדת, הלימוד הוא פלופ פלופ כאלה, אבנים ובעצם האדוות, זה דבר שהוא בלתי יומן, זה בלתי נדלה, זה נוגע בכל כך הרבה אנשים, כשהתפקיד שלי שאני מרגישה זה להיות החיבור הזה בין היכולות של האנשים שהם יודעים שהם יכולים, רק הם לא מעיזים, לבין זה שהם ילכו ובאמת יאמנו אנשים אחרים, יהיו אוזן קשבת לאנשים אחרים ויעזרו. אז זה בגדול, אבל אולי עוד מעט ניכנס לפרטי הפרטים, זה יהיה מאוד מעניין לחקור את זה יחד איתך רותם.
אני ממש ממש אשמח לשמוע את הפרטים, אני גם ראיתי את ההרצאה שלך שהיא נפלאה. תגידי לי רק תודה. ככה במשפט אחד, מה היום נותן לך כוחות? הידיעה, היום מה שבאמת נותן לי כוחות, ואני לא צריכה להגיד לך שלנהל בית ספר וכולי, זה דבר שבאמת לוקח ממך המון, זה באמת הידיעה שכל אדם שאני משקיעה בו, כלומר התלמידים שלי, הולך ועושה כל כך הרבה יותר ממה שאני לבד אי פעם הייתי יכולה לעשות בעולם הזה. כלומר, אני ממש רק צינור של העברת ידע יכולות לדבר עצום, והוא בלתי נגמר. אני אומר לך, אני שומעת תלמידים שלי מה שהם עושים אחרי 5 שנים, 10 שנים. זה לא להאמין מה אנחנו, בן אדם אחד יכול לעזור לעולם כולו לעשות.